ראיתי דברים שכתב, אם אני לא טועה, עיתונאי בשם גיא לרר, שהחמאס עשה טעות מאוד חמורה, כי מה הוא הרוויח? הוא החזיר את עזה לתקופת האבן. אני כל פעם עומד ככה נדהם מכל מיני אנשים שההשכלה שלהם, אני מגדיר אותה השכלה עיתונאית. מה זו השכלה עיתונאית? הם קראו עיתונים. הם בחיים שלהם לא חקרו דבר, לא קראו מחקרים, לא למדו דבר לעומק, אבל כבר יש להם דעה. והם שופטים את כל המציאות מנקודת המבט שלהם, מאותם עולם, מאותו עולם ערכים שלהם, בלי להבין מה עומד מולנו. בנושא של החמאס, כבר דיברתי עליו ארוכות, אבל אני רוצה לדבר רגע על העניין הזה של תקופת האבן. האם הם הגיעו לתקופת האבן, או אולי הפוך? אולי מה שקורה עכשיו מביא אותם... להיות העשיר הכי גדול פה באזור? אז אני אענה לכם את התשובה לשאלה הזאת. התשובה היא כמובן התשובה השנייה. עזה היא הקבצן עם יחסי הציבור הכי טובים בעולם. אין כזה קבצן עם יחסים טובים, עם יחסי ציבור טובים כאלה. אין דבר כזה. הדברים הם מאוד מאוד פשוטים. מבחינת העולם המוסלמי, עזה היא חוד החנית. נגד האויב הציוני, שתקע חרב בליבו של האסלאם מאז הצהרת בלפור, שצריך להשמיד אותו, שמצרים לא הצליחה, סוריה לא הצליחה, ירדן לא הצליחה, כל אלה ביחד לא הצליחו, וכמה מוג'הידון, כמה מוג'הידין, מהחיזבאללה, מהחמאס, הצליחו להכנע אותנו. ומה שהם עשו לנו בשמחת תורה, מה שנקרא, ה-7 באוקטובר, זה דבר שהם ילמדו אותו עוד אלף שנים, עוד אלף שנים. לכן העולם המוסלמי העשיר, העצום, נותן להם את מלוא התמיכה, לא היום, לא אתמול, מזה שנים ארוכות. תחשבו רק על המדינות הגדולות שעומדות שעומד, מאחריהן. איראן, טורקיה, מצרים, קטאר. ואלו רק במדינות, כמובן גם כן אחרים, עשירי עולם, אני מדבר על כל העולם המוסלמי, מה שנקרא המובלעות, המובלעות לבדן, רק המובלעת בצרפת, בבריטניה, בארצות הברית, מכסות עשר פעמים בית חנון במבנים מפוארים. איך הבן שלי אומר? הוא אומר, אתה נכנס לחדרי ילדים, זה לא מבאש חדרי ילדים בצפון תל אביב, שם בבית חנון. יש להם הכל בכל מכל כל. יש להם כל טוב, כי הם... קבצנים הכי עשירים בעולם, העולם המוסלמי מרחם עליהם, אבל לא רק הוא, הם גם כן... האנשים שהכי נפגעים זכויות האדם שלהם. לכן מי שעומד מאחוריהם זה כל אירופה המתחסדת, כל ארגוני זכויות האדם המתחסדות הללו, הם אלה שתומכות בהם. אני אתן סתם ככה לדוגמה, ב-1949 הוקם אונר"א. אונר"א זה מוסד שבעצם כל כולו נועד לחסל את מדינת ישראל. מי שולט באונר"א בעזה? תשובה מצוינת, הנה אתם יודעים. אין אדם אחד באונר"א שהוא לא איש חמאס. שהוא לא עובד אצל החמאס, שהוא לא מקבל פקודות מהקצה של הפירמידה של ההיררכיה ועד למטה. כולם, נהג האמבולנסים, מחלקי האוכל, מחלקי התקציבים, הפקידים, עובדי הרווחה, כולם, כולם הם אנשי חמאס. מי מממן את כל ההפתעה הזאת? אתם צודקים. האו"ם, אירופה, ארצות הברית וגם אנחנו, שאנחנו שותפים אה, באו"ם, כולנו שותפים בעצם בזרוע הטרור הזאת, שנקראת אונר"א. לכן, אדון גיא לרר וכל החבורה האחרת עם ההשכלה העיתונאית, תקשיבו יקיריי, הם לא חזרו לתקופת האבן, הם רק שדרגו את עצמם עוד עשרה צעדים קדימה. ה-14 אלף או 15 אלף או 20 אלף הרוגים שלהם לא מזיזים להם את הסערה באוזן. זה לא מפריע להם ולו כאור זה. הפוך! הם הפכו לקדושים, המשפחות שלהם יקבלו כמובן כסף, יקבלו עזרה, יקבלו סיוע. יש ארגונים מיוחדים, כבר תדאגו, ת, ת, תהיו בטוחים שעמותת סיוע 48 של מנסור עבאס, כבר על זה, הם כבר על זה, הם כבר על הרשימות, כבר הכסף מתחיל להגיע למשפחות הללו של כל השהידים, גם ערביי ישראל, גם ערביי העולם, כולם כולם. עומדים מאחורי חוד החנית של האסלאם בהכנעתה של מדינת ישראל. לכן, לפני שאתם מדברים על לחזור לתקופת האבן, תלמדו את הפרט הקטן והשולי הזה. בגמרא שואלים, כסף מנהלן, מאיפה הכסף? זהו, זה מה שמייצר להם כסף. הרצח, ההרג של יהודים, האכזריות, העמידה שלהם, האיתנה מול האויב הציוני, זה דבר שמכניס המון המון כסף. וזה שוב, רק בעניין של הכסף, כמובן, יש כמה דברים אחרים, אבל תמיד תזכרו, תמיד תזכרו, תלכו אחרי הכסף. כי הכסף כאן הוא דבר מאוד מאוד משמעותי, ובסרטון הבא אני ארחיב על העניין הזה של הכסף, על מושג... שהפך להיות הסמל של האחים המוסלמים, ולאחר מכן כל התנועות האסלאמיות הג'יהאדיסטיות, וואה העידו והתכוננתם, ונערכתם, שזה בעצם מילת קוד לגיוס כספים ולגיוס העולם המוסלמי, לג'יהאד, להבסת הכופרים. ותסלחו לי, אנחנו מבחינתם הכופרים. אז אנא מכם, תשתפו בבקשה את הסרטון הזה. אולי זה מגיע לגיא לירר? אני לא יודע, הלוואי.